פה נוסעים רחוק, נוסעים רחוק. בכבלים סמויים של קסם מושיטה העיר זרועות. מביאה אל שעריה 1000 נערות נאות. שמש, בירה ושמיים. דקלים פורסים צילם. חופשיים ולעדיין אסירי עולם. לא מבין למה את מתפרצת עליי ואת כל כך כועסת עליי, כאילו אף פעם מישהו לא כועס עליי ככה. אני היום כבר לא ילד, אני כבר בן 30 עוד מעט. ואני עברתי המון בחיים, ואני מתחרט על זה ברמות שאני לא ישן בלילה בגלל זה, אני נשבע לך, את לא מבינה.